זה בדיוק מצטרף אלינו יוסי פתה, מנכ"ל לשכת מארגני תיירות נכנסת לישראל, שלום. שלום וברכה. זו בשורה מבחינתכם? החל מהאחד ביולי? זו בשורה נהדרת, רק שזה מתנהל כמו זה מתנהל בישראל. לא יהיו פה תיירים ביולי, בוא נעשה סדר. כמו שלא הצליחו להביא אפילו 1,000 תיירים ביולי, אי אפשר להביא תיירים בארץ מעכשיו לעכשיו. ההתנהלות, זאת אומרת, זה שמשרד הפנים הודיע על הקלות שהם נמצאים באחריות משרד הבריאות, אז משרד הבריאות מתחיל להפיץ היום את הידיעות בנושא נתב"ג, כמות הספינים פה יכולה אפילו לבלבל את הקורונה. אז בוא נעשה, כשאתה אומר ספינים, זה נותן תחושה כאילו מישהו מנסה לעשות לכל הפחות בכוונה. זה מה שאנחנו חושבים, או כמעט בטוחים. מה זאת אומרת? שנייה, אתה אומר דברים חמורים, מי מנסה למרוח אתכם? נכון. אין כזה דבר שמתארגנת קבוצת תיירות, אנחנו נמצאים עכשיו לקראת סוף חודש יוני, וכולם מדברים על זה שבראשון ליולי ייכנסו לכאן תיירים, לא ייכנסו לכאן תיירים, את הקיץ איבדנו. צריך לעשות את ההפרדה בנושא נתב"ג בין ישראלים לתיירים. בינתיים אין תיירים, אין הדבקות על ידי תיירים, רק על ידי ישראלים. תיירים גם לא אמורים לפגוש בני הנוער, וההתפרצויות נמצאות אצל אוכלוסייה צעירה בבנימינה ומודיעין, לא יותר מזה. כן, אבל חוששים שתיירים זרים יכניסו את הקורונה ואת הווריאנטים השונים שעל הארץ. זה חשש שהוא לא מופרך, תסכים איתם. אם החשש לא היה מופרך, לא היו מתירים את הכניסה של תיירים כמו שעושים בכל העולם. מגיעים לכאן רק תיירים מחוסנים, שנעים במתווים שהם די מבודדים מהאוכלוסייה, ואני רוצה להגיד לך שיהיה לך הרבה יותר בטוח לעלות על אוטובוס של תיירים, מאשר לעלות על אוטובוס של תחבורה ציבורית. מתחילת המשבר, משרד הבריאות מתעקש גם לנהל, לא רק להחליט מה צריך לעשות, ואנחנו רואים שהכשלים ממש מחודש מרץ בתחילת שנה שעברה ועד עכשיו רק ממשיכים. את ניהול התנועה בנתב"ג היה צריך להשאיר בידי הנהלת נתב"ג, ומשרד הבריאות לא היה צריך להתעקש, כי ככה זה נראה עד שהקימו את המעבדה הראשונה אם אתה זוכר, וגם זה לא עבד. אגב, גם בחודשים האחרונים, אם אתה חושב שעשו למישהו בדיקה ואמרו לו שהוא יצא לבידוד ומת וידעו את זה, זה לא קרה. אז הברדק די חוגג. מבחינתנו, אנחנו, צריך לזכור, ענף התיירות הנכנסת הוא השישי בגודלו בין ענפי הייצוא של מדינת ישראל, מספק 15% ממקומות העבודה בפריפריה שמשוועים לעבודה. אנחנו לא נצליח להביא אנשים ביולי. בראשון ליוני יודיעו לנו שיש עוד פיילוט ל-1,000 איש. עד היום לא הצלחנו להביא 1,000 תיירים. אין כזה דבר שמיום למחר, זה לוקח כמה חודשים. כי צריך לשווק את חבילות הנופש וכדומה, אנשים לא באים מיום למחר. אנחנו לא יודעים בכלל איזה מדינות אפשר להביא אנשים. אתה שומע שבראשון ליולי וכו', אתה יודע מאיזה מדינות אפשר להביא אנשים? אנחנו לא יודעים. שמענו שיש 40 מדינות, אנחנו לא מכירים אפילו אחת. אנחנו מדברים מהעמיתים שלנו בחו"ל, ששואלים אותנו לשלם על הכרטיסי טיסה. ואתם פונים בעניין למשרד הבריאות, או במקרה הזה למשרד הפנים, כי שרת הפנים שקד, היא זאת שהפיצה את ההודעה הזאת. כמו שאנשים קמים בבוקר ומתפללים, כך אנחנו קמים כל בוקר ופונים למשרד הבריאות. אין לנו מושג מאיפה יגיעו אנשים, מה יהיה המתווה הסופי, הכל שמועות. תיירים אין כרגע בארץ, ככה שכל נושא הדבקות וכולי לא רלוונטי, זה בעיקר על ידי ישראלים שחוזרים, אז צריך לעשות את ההפרדה הזאת. בשדה התעופה, התעקשות לעשות כרגע את הבדיקות כמו שזה נעשה, זה לא יעבוד. אנחנו מתרים על זה כבר חודשיים, גם בנושא של הבדיקות הסרולוגיות, שאין אך ורע לזה בכלל בעולם, שיש כוונה לקחת בדיקות דם. אתה צריך להבין את כמות תיאוריות הקונספירציות ש... כן, אפשר להבין למה זה מלחיץ. כך אתה אומר, הודעה של שרת הפנים, אילת שקד, על כך ש-101 ביולי יאפשרו כניסת תיירים זרים. מתי משרד הפנים מודיע על הקלות בנושאי בריאות? אבל יש פה ניסיון להקדים פרסום לסיכום, ומשרד הבריאות אומר עוד לא החלטנו. ומשרד הפנים מודיע, החלטנו שיהיו הקלות. כך אתה אומר, תיירים לא יהיו כאן ביולי, הקיץ הזה אבוד. הקיץ לא יהיו כמעט, בוודאי שהוא אבוד. אם יהיו כאן זה בסתיו חורף הקרוב. מכיוון שהדבר הזה, כמו שאמרתי, כרוך בהתארגנות. גם אם אנחנו נמצא במשפחה שלנו, דרושים כמה שבועות. אז בטח לארגן קבוצות שאנחנו לא יודעים מאיפה, ייקח לנו יותר זמן. ההתנהלות כולה היא מאוד בעייתית. יוסי פתה, מנכ"ל לשכת מארגני תיירות נכנסת לישראל, תודה. תודה לכם.